זה לא נורמלי, ואני לא אמחא כפיים כמו כולם. אתם יכולים להיכנס לפוסט של הילד הזה בעצמו ולראות שכל הלייקים הראשונים, עדן פינס, טליה עובדיה, כל מיני כאלה, אגם בוחבוט, אנה זק, נועה קירה לגיב הראשונה כמובן, ואז אתם מבינים שזה משהו ממומן, משהו שפשוט מאוד כל היחצנים והמנהלים האישים נרימו טלפון למיוצגים שלהם, אמרו להם אתם תכנסו לפוסט ואתם תגיבו, ישראל בידור ביקשו. אין שום דבר נורמלי בילד בן 13 שלא אמור לגלות בכלל מיניות ולדעת מה זה מיניות, שחושב שהוא יודע מה זה המיניות שלו, זה פאקינג בולשיט. כל החרטה הזאת זה חלק מהנרמול התודעתי והנדסת התודעה המטומטמת שיש לעולם הזה כרגע. מנסים לנרמל לכם דברים, ילד בן 13 עוד לא יודע מה הוא רוצה להיות בחיים, אבל הוא יודע עם מי הוא רוצה לשכב, נו באמת, תפסיקו כבר לבלבל את המוח, תפסיקו להאמין לכל מיני חרטות, הם מנסים לנרמל את זה, וישראל בידור מנוהל על ידי שני הומואים, שהם גם ככה רוצים להפוך את כולם לכאלה אם אתם שואלים אותי, ומנסים לנרמל את זה, אין שום דבר פסול בדבר הזה, אבל עם כל הכבוד, בואו, ילד בן 13 שמנסה לקבל חשיפה, וכל מה שרואים, ילדים ישבו בבית, יראו את התגובות, יואו, נועה קירל הגיבה לו, יואו, אגם בוחבוט הגיבה לו, עדן פינס רשמה לו, תישאר מי שאתה, עדן דניאל גבאי הגיב לו, תהיה כמוני בדיוק, תתלבש כמו אישה, תעשה פרסומות לסופר פעם, תגדל שפם בזקן, זה נורמלי סך הכל. אז חבר'ה, זה לא נורמלי, אין פה שום דבר טבעי, נורמלי זה לגלות באמת במהלך החיים שלך שאתה נמשך לגברים או נמשכת לנשים או לא משנה מה, לא כי לחץ חברתי גורם לך לעשות את זה, ועכשיו ילדים ישבו בבית, תגידו גם אני רוצה שעדן פינס תגיב לי, גם אני רוצה שנועה קירל תגיב לי שנייה אחרי האירוויזיון, אז אולי גם אני אצא מהארון, וזה עכשיו אתם תראו ריבוי פוסטים כאלה של אנשים שמנסים לקבל תשומת לב מזה שהם ישחקו אותה או יוצאים מהארון, כמו אלה שמשחקים אותה מבוריינים, יש מלא כאלה שרוכבים על הקו הזה של בריונות ומשחקים אותה, אם אני אעלה פוסט אני אקבל לייקים ואנשים ירחמו עליי, בדיוק מה שקרה עם הצינור וסיירת החרם, אנשים זעיפו חרמים בשביל לקבל מחיאות כפיים, כאילו אתם לא יודעים את הדברים האלה, נו באמת. אין דרך חזרה, הוא לא אכפת לו, ילדים שרוצים רק פרסום, סבבה, רק פרסום, כמו הילד הזה, שרוצה רק פרסום כפרה עליך, כי אם איך הוא התלהב, ילד שיוצא מהארון דואג להצטלם עם פרופיל והזה ולחזיק את הטלפון ביד, נו באמת. חרטות מוכרים לנו פה במדינה הזאת, ואנחנו אוכלים את הלוקשים האלה. ילד בן 13 החליט שהוא יודע מה הוא רוצה ולמי הוא נמשך. טוב כפרה! יופי. וכמובן שכל מי שעודד את הנטייה המינית שלו בגיל 13, הרי אנחנו אסור לנו לחשוב. לחשוב על ילד בצורה מינית, שימו לב, לחשוב על ילד בצורה מינית, על ילד בגיל 13 בצורה מינית, זה פדופיליה. אבל לעודד נטייה מינית לילד בן 13, שאתם מבוגרים ומפורסמים מישראל, זה מותר. אז אסור לחשוב על ילד בן 13 בצורה מינית, שימו לב, אבל מותר לעודד את נטייתו המינית ולעודד אותו לשכב עם גברים בגיל 13. הבנתם את התפיסה הישראלית המטומטמת הזאת? בטח אנחנו נקבל עוד מעט סרטון של אבי אבו רומי מעודד את זה גם כן, כי ישראל בידור אמרו לו והוא תמכור כרטיסים למנור המבטחים, אז בטח הוא גם יעודד, כן, צא מהארון, יא גבר, תעשה מה שאתה רוצה, אל תעשה זה, והוא יישב באוטו ויעשה את הסרטון הזה ואתם כולכם תתלהבו מזה, נכון? תמחאו לו כפיים, יא, איזה גבר הוא, הוא כזה מתקדם. תוצאו מהסרט שלכם, באמא שלכם, תוצאו מהסרט שלכם, בדיחה. הילד הזה בדיחה ולא צריך למחוא לו כפיים, ממש לא, והנה אני אומר את זה ואני אומר את הדברים הלא פופולריים. וואו, נועה קירל הגיבה לו, וואו, מעניין כמה ילדים עכשיו ישבו בבית ורצו לצאת מהארון בשביל שנועה קירל תגיב להם. טמטום כזה. אליקו ובת זוגו נפרדו, וואי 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 וואי, קשה. אז אני אעצור את האוטו בצד ואני אבטל את הסשן. אנחנו לא צריכים סשן עם בנאל. אנחנו נבטל עם אליקו, גם ככה, עם אליקו נפרד הוא בטח גם לבטל את התוכנית שלו עכשיו, ולא יהיה איפה לנגן את המוזיקה הכל כך טובה שמנגנת בתוכנית שלו, מה נעשה? אוי ואבוי. תחושה זוגית שהם הכירו את המשפחה ואת ההורים ראו מקרוב, וואי, מקרוב הוא גם מכוער וגם דומה לסיד מעידן הכלח שהוא מכוער. וואו. מיאמי, בוסטון, שמעו. ביזיין, אבל אין מה לעשות, ג'ייסון טייטום נפצע במהלך הראשון של המגרש. ג'יילן בראון לא הגיע למשחק, רק חירב את המשחק, לא יודע,
המזולה הזה, מאמן כזה מאפן, תעיף את ג'יילן בראון מהמגרש, הבן אדם עם 8 עיבודים, 19 החטאות, מה אתה משאיר אותו למגרש? רק הכניס את מייק מוסקאלה, קלה של... במקום להכניס, לנסות, רוטציות, משהו לא פוליטיקלי קורקט, כי אנשים פה הם לא יותר מטיפים. דנבר 4-0, אחי, מיאמי אין לה סיכוי מול דנבר, גם יחזור טיילר הירו וגם יחזור סופי, זה לא... לא ידעתי מה זה זרע, כי עדיין לא השפחתי בפעם הראשונה, כי עדיין לא גיליתי מה זה לאונן. אז עם כל הכבוד, בטח לא ידעתי מה מחרמן אותי. בסדר? חולה על השטויות האלה. מה עם גילי כהן מעביר שידות? כן. אמרתי לכם איפה זה הסתיים. מה הקונסולה הראשונה ששיחקת? מגאסון. מגאסון, אחרי זה היה לי סגה ג'נסיס, ואחרי זה סגה מגה דרייב. אבל הראשונה ששיחקתי בה אי פעם הייתה אתרי, אבל זה לא היה שלי, לא היה לי... שיחקתי אצל חבר. איך, ראיתם כל הסלבים האלה? לכו תראו מי מעודד את הקמפיין הזה, תדעו אחרי מי לא לעקוב. ורואים שזה, הם קיבלו הודעה מהמנהל או הסוכן שלהם, תיכנסו לפוסט של הילד הזה ותגיבו כי ישראל בידור ביקשו. איך, גועל נפש. באמת גועל נפש. זה אחד הדברים הכי דוחים שראיתי. אני לא מאחל לילד הזה את החיים שהוא הולך לקבל עכשיו ממה שהוא חיפש. הרי בתעשייה שלנו אוהבים גם שילדים יוצאים מהארון מוקדם בעוד שהם ילדים, אפשר לפרגן להם ואז אפשר לגעת בלאו-לאו. איך זה עובד? כשאתה הומו, אתה יכול להטריד ילד קטן מינית? כאילו, איך זה עובד? אני מת לדעת. אתה האור בדור הזה? לא, אני יכול שחסונים אותי, מה יש לכם? אני אומר את הדברים לזה, עדיין משחק צוקי, כן. כל דבר הופך היום לטרנד. נו יאללה, טרנד, צאו מהארון, אולי סלבריטיז יגיבו לכם. בואו, רוצים לראות משהו? רוצים להתערב שאם ילד עכשיו שלא מקורב למערכת של ישראל בידור היה יוצא מהארון, סתם ככה ומעלה פוסט, ואף אחד לא היה נתקל בפוסט הזה, היה לזה איזה 20 לייקים, בטח לא סלבריטיז שמגיבים וכאלה. ביזיון, ברגע שזה מקודם על ידי דף תרבות, אתם מבינים שמשהו עומד מאחורי הדבר המגוחך הזה. ילד בן 13 שיודע מה הוא רוצה בחיים מינית. הוא לא קשיר לתעודת...